הלאה. עכשיו אני רוצה לדבר על מרחק נקודה ממישור במרחב. אז פה הנוסחה בדיוק אותו דבר, זאת אומרת המצב הוא אותו מצב בדיוק. יש לי את פאי, שהוא AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0. יש לי נקודה P. שהיא x0, y0, z0 ואני רוצה לחשב את את זה אני רוצה לחשב את ה-d אז מה יהיה ה-d? בדיוק אותה נוסחה כמו פה רק בשינוי אחד עוד גורם זאת אומרת d, p, d, מה עשיתי? וזה בסדר? d פאי פי שווה ל-ax0 ועוד b y0 ועוד c z0 ועוד d חלקי שורש של a בריבוע ועוד b בריבוע ועוד c בריבוע. ובדיוק אותו חשבון שעשינו פה בדוגמה הקודמת יהיה גם במקרה שלנו. עכשיו, אני רוצה לומר שאם יש לנו את הנוסחה הזאת, הנוסחה הזאת יכולה לשמש אותנו בעוד כמה מקומות. באיזה עוד מקום יכולה לשמש אותנו? מרחק של ישר ממישור, מרחק של שני מישורים מקבילים. זאת אומרת, נוסחה זו... זו תשמש אותנו, אותנו גם במרחק בין מישורים, בין ישר המקביל למישור. אבל שימו לב מה אני צריך לשים לב פה, לקחת נקודה מאיפה? מהישר. מהישר. לקחת נקודה מהישר. ולחשב מרחק, מרחק מהמישור זה אחד, שתיים, איפה עוד? מר... במרחק בין שני מישורים מקבילים, גם כאן לוקחים נקודה ממישור אחד, ומחשבים מרחק למישור השני. זה שתיים. עוד מקום אחד שנשתמש בנוסחה הזאת? יופי. מרחק בין מישורים, בין ישרים מצטלבים. שלוש. מרחק בין ישרים מצטלבים. לא, ישרים מצטלבים, מה קורה לי? זה ככה. איך, אני צריך לחשב, ישר אחד ככה וישר אחד ככה. אני צריך בעצם למצוא את מה? את ה... <הסוג>, למצוא את הענך, למצוא בעצם את הנקודה הכי קרובה בישר הזה לבין הישר הזה, נכון? אני רוצה בעצם למצוא, זה יהיה D, שזה יהיה פה 90 ופה 90. הפתרון הכי פשוט, הכי קל, ת תמיד יש עוד דרכים, הפתרון הכי פשוט, לחשב שני מישורים מקבילים שמכילים אותם, ועד לחשב מחר בין המישורים המקבילים. הפתרון, הדרך, הנוחה, נחשב את שני המישורים שמכילים את הישרים המצטלבים ואז נחשב מרחק בין המישורים.